הכנתי שיר חדש לזכרו של רועי דן מכפר עזה שנרצח בבוקר השני באוקטובר. רועי היה צלם וויינט שיצא מחוץ לדירתו כשבידו האחת אביגיל ביתו וביד השנייה מצלמה. רועי נורה על ידי מחבלי הנוח'בה ואביגיל נשמטה מזרועותיו וברחה לשכנים שנפלו בשבי ולקחו אותה איתה ביחד איתם. סמדר אם הילדים נרצחה גם היא לשני ילדיה האחרים. ביתם בת השש עמליה ובנם בן התשע מיכאל הסתתרו בארון במשך 400 שעות. 14 שעות. עד שבאו לחלץ אותם. כרמל עידן, האבא של רועי, הוא חבר נעורים של מושיק בן זוגי. הוא ביקש מאיתנו להנציח את זכר לו באמצעות שיר. מילות השיר כתב חבר להקת הגבעתון רוני קרמר. את העיבוד בסגנון קלאסי יעשה המוזיקאי גלעד אפרת והמבצע יהיה סטסי קשת, ומחר אנחנו מקליטים את השיר כשהאורחים שלנו משפחה וערוץ 12 וכל מיני חברים שהיו לרועי בוויינט. ואני מתכבדת לספר שנמצא איתנו האח שלי, של רועי, גלעד. גלעד עידן ברמת הגולן נמצא איתנו כאן. אז הנה השיר בביצוע כרוך. בחורה של פלט מחה, טרי מהתנור. אני מאוד מתרגשת לשיר את השיר הזה כי הוא מאוד טעון, ואני נשבעתי לעצמי שאני לא... תשמעו, כתבתי כאן 7-8 שירים לזכר נופלים במשך הדרך המוזיקלית שלי. זה התחיל בבן יפה נולד, כסף החרמל, ופעם בבית ליד המסילה, ועוד בכל פעם, ובכל מלחמה, ברוך השם, היו לנו לא מעט מלחמות, קודמים אליי הורים שקולים, מבקשים שאני אכתוב להם שיר לזכר, וזה הולך ונהיה לשם משנה לשנה, ואין לזה סוף. ואני כבר מאוד התייסרת, ואת השיר הזה לא רציתי לכתוב. אבל בן זוגי מושיק אמר שאין ברירה, אני חייבת, והתגברתי, אבל מאוד קשה לי לבצע אותו. זה קשה, אבל אני לא אעשה את זה יותר, אני לא אכין יותר זה. Thank you.
עדיין נשאר ולהמתין לחשוב שם.